היי חברים, כאן זה הראל, והיום אני מקליט הלו מריו. זה המשחק שהיה רק זמין ביפן של המריו, שאתה מזיז את הפנים שלו. אוקיי, זה זמין עכשיו בטלפון, וזה בישראל אפילו. יש את זה גם בנינטנדו סוויץ', אבל אתה צריך לשנות את המדינה שלך ליפן בשביל זה, אבל נראה לי עכשיו זה גם עובד מתי שזה מכוון לארצות הברית. די! מדלס! רגע, תעשה את זה. אתה לא ווארי! מפרק! אומייגאד, אתה לא קרן! רגע, אז אתם אומרים לי אוזן! אני הולך לשחק בבועות בינתיים, שלום בדי. אני אשחק בועות, ביי ביי. לא! אוקיי, צעצועים. אוקיי, תנו לי את הפטריה. אתה נקיסטי. תנו לי את הכוכב מגה מוגוגה. אומייגאד! אתה נקיסטי, אתה מסובב. מה זה? קיבלתי פופטסטיק! אתה עשוי מפלסטיק! תיכנס לצילור! It's me, Mario! סופר מריו! ביי בדי! זה ביי בחלק שניים! אומייגאד שם! תיקח את האף! אומייגאד, רגע. טוב, תן לנו תמונה על הכיסים מזרק. וואו, בועות מחדש. תעצור, וזהו! אתה מתחת למים, רגע. מתחת למים! זה בלופר! למה אתה כאן? פטר! אומייגאד! זה דק! למה אתה מפחד? רגע, אתה קטן. מריו! מה אתה עושה פה? מריו! אוקיי, מה עכשיו? מה טוב?